שלום תמי, היום נשוחח על רעיון עבודה ויחסי עובד ומעביד, אבל קודם בואו ונראה את הקטע הבא. יש לך את הקורות שלי? איחרת. מה אני אעשה? כאילו פקקים, את יודעת. נו די! רגע, יש לי טלפון. אני מדבר איתך. איפה למדת? למרות שזה כתוב. אני תלמיד של החיים, אני לומד, עובד. תני לי משהו! אין, סגור. אם החברה שלנו נקלעת לקשיים, איך אתה חושב שאתה תתמודד עם זה? אני פותר הכל. אנחנו נחזור אליך. תודה רבה לך. רגע, התקבלתי? היה נעים לפגוש. שיהיה לך בהצלחה. טוב, כך לא כדאי להתנהג. איך כן כדאי? איך אפשר כן ליצור רושם ראשוני? כמה עצות? אחת. הראשונה, איחור. הבנתי שאיחרת. איחרת? קקים תמיד באזורים האלה. שתיים, באת לבוש מזעזע. דבר נוסף, אתה ישבת בחוסר סבלנות. שזה היה פשוט ברוב חוצפה. גם איחרת, גם אתה הגעת בצורה הזו. שפת הגוף שלך הייתה, מה אכפת לי, אני לא יודע לאן הגעתי. נכנסת, מה זה, התנפלת על השולחן שם, חיפשת את ה... מה זה היה שם, את הקורות חיים שלך. הנהגת, מראש אמרת, וראינו על הפנים שלך, שמראש את נתת את החותמת, לא בבית ספרינו, החוצה. אז איך הממליצה בכל זאת להתנהג ברעיון עבודה? אחד, לדייק. לבדוק יום קודם איך להגיע. שום סיבה שבעולם לא נכונה מבחינתי. שתיים, להתלבש. תפקיד הבגד, להראות אותך, ולא הבגד צריך להראות שחזרת מתאילנד. מה זה בגד מוצלח? בגד מוצלח זה בגד שלא עושה רע סביבתי. שהוא נקי, שהוא מסודר, עם הצווארון, חלק, לגבי נשים, חלק, לא חשוף מאוד, מאוד נכון, מאוד יפה, לא אופנה. אתה לא באת לעבוד בחברת אופנה. עד כמה בן אדם יכול לשבח את עצמו בלי שזה יישמע יומרני? אם הייתם שואלים את העמיתים שלי לעבודה, במקום עבודה הקודמת, הם היו אומרים שכיף לעבוד איתי, שאני מקצוען ואני מפרגן. זאת אומרת, אני עוברת בצורה עקיפה, אבל אדם שלא אומר דברים טובים על עצמו, שלא יצפה שיקראו את זה במכתבי המלצה, אני לא מאמינה בהם. אני רוצה לשאול אותך לגבי שני דברים בבת אחת, לגבי שפת גוף בראיון עבודה ודיבור ואינטונציה. איך כדאי? מה הכלים? שפת גוף. כשאתה יושב בצורה הזאת, אתה מראה שאתה סגור ולא מעניין אותך. כשתופפת ביד על השולחן, בעצם מה אמרת? אמרת, אל תקשיבי למה אני אומר. אינטונציה. ברגע שאתה אומר את השם שלך בצורה נכונה, עם אינטונציה נכונה, זה אומר, אני שווה, אני מותג, אני מקצוען, ולכן לכל אורך הדרך, אינטונציה ושפת גוף, הם א', ב', אתם, זה המסר.